טוב, אז אנחנו לוקחים עכשיו והולכים לעשות חקירה מלאה של פונקציה מעריכית עם כל הדברים עלי אדמות, סבלנו. אז קודם כל יש לנו פה במונה 2 במכנה e ב-2x פחות 5e ב-x, וכמובן אני מתחיל עם תחום הגדרה. אז אני לוקח את e ב-2x מינוס 5e ב-x ועוד 6, ואני דורש ממנו כמכנה להיות מה? שונה מ-0. אמת? אמת. זו הזדמנות טובה להיזכר שכש-e ב-x חוזר על עצמו, אני קורא לו t, ואז e ב-2x, אני כותב e ב-x בריבוע, שזה בעצם t בריבוע, וכרגע אני מעביר את זה לכמה רגעים מ-e ל-t. אם מצאת את המחשבון על הכיפק, אם לא, בעזרת מוד 5-3, אני עושה ואני מקבל t שונה מ-2, ואני מקבל ש-t שונה מ-3, ולכן e ב-x שונה מ-2, ו-e ב-x שונה מ-3, ולכן x שונה מלן של 2, ו-x שונה מלן של 3. בעצם איך אתה מעביר את זה מ-x? e של x שונה מ-2 ללן ששווה 2, כאילו איך אתה עושה את זה ב... כאילו מה אתה כותב כאילו, או שזה כאילו כותב ככה? כאילו, זה מה שאני כותב, אבל תזכורת, כל פעם שיש לך e במשהו שווה למשהו, אז הענן שווה ללן של המשולש. זהו, זאת הכתיבה וזה תמיד עובד. בסדר? אתה איתי? אוקיי, okay. עכשיו בוא נתחיל לדבר על זה. אני שם מערכת צירים כרגע. אני חוסם לי את הלן של 2, ואני חוסם את הלן של 3. אתה איתי? חוסם אותם. אוקיי. עכשיו אני הולך לעשות פה לעצמי לים. לים כש-x שואף ללן של 3 פלוס. עוד מעט נבדוק. לים כש-x שואף... לן של 3 מינוס. סבלנות. לים כש-x שואף ללן של 2 פלוס. לים כש-x שואף ל... לן של 2 מינוס. לים ללן? לים זה הגבול, לן זה הצבא. לים זה סתם צורת כתיבה שבה, שבעצם אומרת, אני רוצה לבדוק מה קורה כשאני מציב את המספר הזה והזה. יש, ואני בכל אחד מהם כותב f של x, f של x. הרבה סבלנות צריך. אחרת אי אפשר לעשות את זה כמו שצריך. וכרגע אני ניגש למחשבון, ואני הולך להציב מספרים. יש? טוב, בוא ניגש למחשבון שלנו. בוא נקליד את הפונקציה שלנו. מוד 1. יאללה, ריכוז עכשיו. קו שבר, 2 חלקי. אלפא e בחזקת 2 אלפא x, חץ הצידה, פחות 5 אלפא e בחזקת אלפא x, חץ הצידה, ועוד 6. עכשיו אני מתחיל עם המקש קלק להציב. שים לב איך אני מציב קלק, לן, 3, היות וכתוב פלוס, אני עושה פלוס 0.01. הוא אומר לי מה ה-y, אני מציב לו x'ים, הוא אומר לי מה ה-y, הנה מה ה-y שלנו, ה-y שלנו הוא 64, גבוה. אני בא ובלן 3 פלוס, שים לב, מהצד הפלוסי שלו, אני מסמן שה-y שלי גבוה. אתה איתי?
ואני כותב פה y גבוה נחשב לפלוס אינסוף. נגיד מאיזושהי סיבה זה לא מספיק טוב לי, אז אני עושה עוד אחד, קלק, לן 3, ואני עושה עוד יותר קרוב. ושים לב שה-y יהיה יותר גדול. האם אתה רואה את זה? הלאה, קלק, לן 3, פחות 0.00001, והוא זרק אותי לחלק השלילי עכשיו, ראית את זה? כן. הנה אני מסמן בחלק השלילי. ככה אני עושה את זה בסבלנות רבה. הלאה. קלק לן 2 ועוד 0.0001 והוא זורק אותי לשלילי. קלק לן 2 פחות 0.0001 והוא זורק אותי לחיובי. אז אני כותב שלילי ואני כותב חיובי, והנה אני מסמן שלילי, והנה אני מסמן חיובי. יש? שים לב שנייה, אנא סתכל מה אני עושה עכשיו. זה וזה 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 נותנים לי מסקנה אחת. המסקנה היא ש-x שווה לן 3, זו אסימפטוטה האנכית. מה? לפי מה? לפי האינסופים. ברגע שאתה שואף לאינסופים, יש לך אסימפטוטה האנכית. זה וזה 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 אומר שיש לנו x שווה לן 2, אסימפטוטה האנכית. יש? כן. טוב. הלאה. רק בגלל שזה אינסופים. ברגע שאתה מקבל מספרים מאוד מאוד גדולים בקרבת תחום ההגדרה, קוראים לדבר הזה אסימפטוטה האנכית, כי אתה לעולם לעולם לא תגיע לקו הזה. בסדר? כן. האם זה ברור? כן. אוקיי. עכשיו אני מתחיל לדבר איתך על האופקית. אני רושם פה למטה איך בודקים את האופקית. אופקית. מציבים x פלוס מינוס אינסוף, רואים למה ה-y שואף, אוקיי? טוב, אז עכשיו אני חוזר למחשבון ואני מציב קלק 20, ב-e אני לא משתולל, שים למה קורה ב-20, ב-20 אנחנו יודעים לקרוא את המספר הזה, זה לקחת פה את ה... מינוס 18 הזה, ולהזיז פה את הנקודה העשרונית 18 פעמים. כלומר זה 0.00000, אבל חיובי. דהיינו קרוב ל-0, אבל מהצד החיובי. נכון? הנה אני מסמן קרוב ל-0 מהצד החיובי. יש? קלק, שים לב, מינוס 20. מהצד השני. ואני רואה שהוא קרוב למספר 0.33333. אתה שם לב? כן. כמה זה 0.33333? אז אם אתה יודע שזה שליש על הכיפה. אם לא, אתה עושה עוד אחד. קלק מינוס 50. בוא נראה, יכול להיות שהוא ייתן לנו שליש. אתה רואה, הוא נותן שליש. אוקיי, עכשיו שים לב שהיה מקודם קצת מעל השליש. תסתכל, קלק, מינוס 10, תסתכל טוב טוב, אתה רואה 334, 334 זה קצת מעל השליש, נכון? אז אני כותב פה שאני שואף לשליש. פלוס. והנה אני בא לפה, תסתכל מה אני עושה, אני מעביר פה קו שנקרא y שווה לשליש, ואני אומר שאני שואף קצת מעליו. יש? הלאה. למה דווקא פה בצד הזה? כי זה המינוס. זה מהצד של המינוס אינסוף, נכון? זה, בוא נסמן לך פה קצת שתראה כמה דברים. זה נקרא לן 3 פלוס.
זה נקרא לן 3 מינוס, זה נקרא לן 2 פלוס, זה נקרא לן 2 מינוס, זה נקרא אינסוף, זה נקרא מינוס אינסוף, זה ציר X, זה ציר Y. בסדר עד לכאן? אוקיי ידידי, עוד דבר שאני מנצל את המחשבון כבר במעמד הזה, אני עושה קלק 0, למצוא חיתוך עם ציר ה-Y, הוא אומר לי ב-1. כלומר, יש לי פה חיתוך עם ציר ה-Y ב-1. יש? שים לב שנייה, שמזה אני מסיק מסקנה, שיש לי אסימפטוטה Y שווה ל-0, אופקית, ומזה אני מסיק מסקנה שיש לי אסימפטוטה Y שווה לשליש, אופקית. יש? ואתה גם רואה את זה פה בציור, אם תסתכל פה בציור שלנו, הנה, יש לי פה את האסימפטוטה Y שווה ל-0, האופקית בצד הזה, והנה יש לי פה את האסימפטוטה Y שווה לשליש אופקית מהצד השני. יש? יש. שים לב שנייה, שאני עוד לא יודע מה קורה לגבי חיתוך עם ציר ה-X'ים, אבל לגבי חיתוך עם ציר ה-Y'ים כבר עשיתי את זה, ואני כרגע כותב את זה. כש-X היה 0, קיבלתי שה-Y שווה ל-1, כש-Y שווה 0, המכנה מעניין לנו את הסבתא, אני מקבל 2 שווה ל-0, שזה לא ייתכן, כלומר, זה הנקודת החיתוך היחידה שיש לנו. האם אתה מסכים איתי? אוקיי, עכשיו בוא נדבר על אינטואיציות לפני שנמשיך. האינטואיציה אומרת לי, בוא נלך לפה, האינטואיציה אומרת לי את הדבר הבא, אני מדבר כרגע על אינטואיציה, שככל הנראה, ככל הנראה, הגרף שלי ילך מפה לפה, ככל הנראה הוא יהיה מפה לפה, וככל הנראה הוא יהיה מפה לפה. נכון. יפה. עכשיו, עד לכאן תקלוט שנייה את הדף הראשון, שהוא הדף הכי חשוב, היה בו תחום ההגדרה, אסימפטוטות, חיתוך עם ציר X, חיתוך עם ציר Y, התמצאות על מערכת הצירים, אינטואיציות נכונות, עבודה נכונה. שאלות עד לכאן, אני מפסיק ומתחיל מחדש.